תשפ"א, פותחת הפרשה וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. רש"י הקדוש בתחילת הפרשה שואל רש"י, מה פתאום הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אבינו בחלקו של אלוני ממרא? אומר רש"י במקום, הוא זה שנתן לו עיצה על המילה, לפיכך נגלה עליו בחלקו. ידוע לכולם שהיו שלושה חברים של אברהם אבינו, אחד קראו לו ענר, השני קראו לו אשכול, והשלישי ממרא, וכתוב בחז"ל שאברהם אבינו שאל אותם לגבי ברית המילה, וממרא הוא זה שנתן לו עצה למול. אני לא נכנס כרגע לשאלה למה אברהם אבינו הלך לשאול אותם בכלל. אם הקדוש ברוך הוא אמר לו למול, אז מה הוא צריך לשאול אותם אם למול או לא? אם הקדוש ברוך הוא אומר למול, מלים. מה השאלה שהוא שאל אותם? אבל תירוץ אחד מתוך כמה תירוצים שכותב לנו כאן החזקוני, אני רוצה לומר. כותב החזקוני, ויש אומרים, נתן לו עצה מן האספלנית לרפואת המכה. לא פירוש הדבר שנתן לו עצה למול, אלא הוא נתן לו עצה איך לעצור את הדימום. הרי אמור להיות דימום כתוצאה מהברית, אברהם אבינו בן 99, הוא הולך למול, איך הוא יעצור את הדימום? אז ממרא נתן לו עצה, הכוונה שנתן לו איזה חומר, שהחומר הזה יעצור לו את הדם. זה פירוש דבר, נותן לו עצה על המילה. כך מביא כאן החזקוני, מה שאנחנו מכירים, את החומר הצהוב שהמוהלים משתמשים איתו כדי לעצור את הדם, לזה הכוונה נתן לו עצה. השם הזה ממרא מופיע כבר כמה וכמה פעמים בתורה, גם שבוע שעבר במלחמת המלכים אנחנו מכירים את ממרא, והמפרשים מנסים להבין מה פירוש הדבר אלוני ממרא. מה זה השם הזה אלוני ממרא? מה מונח כאן? אז בתרגום אומר התרגום, אלוני לשון מישרי, לשון מישור של ממרא, זה הכוונה, מישור של אדם שקוראים לו בשם ממרא. הרמב"ן בפרשס לך לכו על הפסוק ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה והכנעני אז בארץ, עומד הרמב"ן בהרחבה גדולה שיש מקום שנקרא אלון מורה ויש מקום שנקרא אלוני ממרא. זה לא אותו דבר, אומר הרמב"ן. אלון מורה זה בשכם, הר גריזים והר עיבל, ואלוני ממרא זה ליד חברון, לא דומה לא אחד ליד השני. כותב הרמב"ן, אלון מורה זה במקום שכם ונקרא גם כן אלוני ממרא, כמו שכתוב בספר דברים פרק י"א, מול הגלגל אצל אלוני מורה, ושם הר גריזים והר עיבל בשכם וקרוב לירדן, שבאו שם בתחילת ביאתם לארץ. אבל אלוני ממרא הוא מקום אשר בארץ חברון, רחוק מן הירדן. אין קשר, אומר הרמב"ן, בין אלון מורה לבין אלוני ממרא. ודע כי בכל מקום שיאמר הכתוב אלוני ממרא, שם שם ממרא הוא איש אמורי שהמקום הוא שלו, כמו שנאמר, והוא שוכן באלוני ממרא האמורי, אחי אשכול ואחי ענר. וכל אלון מורה ואלוני מורה נקרא המקום על שם איש ששמו מורה, אבל זה כנעני הוא, מארץ הכנעני היושב בערבה. אומר לנו כאן הרמב"ן, יש חלוקה, חלוקה ברורה. המקום שנקרא אלוני ממרא זה בחברון, המקום שנקרא אלון מורה זה בשכם. מה זה השם הזה שנקרא אלוני ממרא? אז התרגום אומר, אלוני ממרא הכוונה למישור של ממרא. יש ספר שנקרא מוסף רש"י. מוסף רש"י זה ספר שליקטו עבורנו רש"י מכל התנ״ך ומכל הש"ס על כל פסוק. בפסוק הזה בפרשת השבוע מביא המוסף רש"י שהמקום הזה שנקרא ממרא, השם הזה,
הוא השם של אדם שמרד בעבודה זרה, ולכן נקרא בשם ממרה על שם שהוא מרד בעבודה זרה. אז אלוני ממרה אשר בחברון, המישרי מואב, המקום הזה, המישור הזה ששייך לממרה, שמרד בעבודה זרה, אשר בחברון, שהוא התחבר לקדוש ברוך הוא. כך מביא מוסף רשי גרסה ישנה של רשי, שהפשט הוא אלוני ממרה זה אדם שמרד בעבודה זרה, ולא רק שהוא מרד בעבודה זרה, הוא גם דבק בקדוש ברוך הוא. זה פירוש דבר אלוני ממרה אשר בחברון. הבאר משה מאוז'רוב בפרשת השבוע מביא מדרש לקח טוב. במדרש לקח טוב כתוב ככה, אלוני לשון אילן. אלוני פירוש הדבר אילן, זה ברור, מלשון שיטה, מלשון ארז, אלוני ממרה. מה זה ממרה? הוא מצא מדרש לקח טוב בפרשת כי תצא. אומרת התורה כי יהיה לבן איש, בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. אומר שם המדרש, בנינו זה סורר ומורה, אומר המדרש, ומורה מלשון ממרה, כמו שנאמר, אלוני ממרה. המורה זה בהי, וממרה זה באלף. על המדרש זה לא היה בעיה, המדרש רק רצה לקחת נקודה אחת ולומר לנו, תדע לך, שהנושא הזה של אלוני ממרה קשור לעניין של סורר ומורה. בא בר מוישה מאוז'רוב ושואל, מה הקשר שיש בין סורר ומורה לבין אלוני ממרה? מה הקשר ביניהם? זו השאלה ששואל הספר באר משה. אנחנו בעזרת השם נתחיל לבאר את הדברים, נמצא כמה וכמה יסודות בפרשת השבוע. נתחיל מנושא שנמצא בהמשך הפרשה ממש לפני העניין של העקידה. לפני העקידה מספרת התורה שאברהם אבינו קרת ברית עם אבימלך. קריטת הברית עם אבימלך זה נושא שצריך להקדיש לו שיעור, להבין מה נעשה פה בקריטת הברית הזאת. הקריטת הברית הזאת מספרת התורה שהגיע אבימלך ופחול צר צבאו לאברהם ואמרו לו, בוא תשבע לנו אם תשקור לי ולנני ולנכדי כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי ועם הארץ אשר גרת בה. ביומר אברהם אנוכי שבע, ואברהם נשבע לו והם קרתו ברית. אברהם הציב שבע כבשות לבדיהן, וזה הכבשות האלה לקח בעבור תהיה לי לידה כי חפרתי את הבאר הזאת, על כן קרא למקום ההוא באר שבע כי שם נשבעו שניהם. והחתו ברית בבאר שבע, ויקם אבימלך ופחול צר צבאו וישובו אל ארץ פלישתים. הנושא הזה של כריתת הברית כאמור הוא נושא שצריך לעסוק בו, ואי אפשר לעמוד עליו ברגל אחת. חז"ל הקדושים אומרים שהקדוש ברוך הוא היה לו כעס נורא על אברהם אבינו על זה שהוא כרת איתם ברית. אני יכול לקרוא לכם את המדרש, למרות שהוא לא נוגע אלינו בשיעור היום, הוא מועתק כאן ברשב"ם, אפשר לראות את זה ברשב"ם במקום. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה נתת לו שבע כבשות, חייך שבניו עושים שבע מלחמות עם בניך והם מנצחים אתכם. עונש על מה שאברהם קראת איתם ברית. דבר אחר, אתה נתת לו שבע כבשות, חייך שבניו היו הורגים שבע צדיקים מבניך, ואלו הם שמשון, חופני, פנחס, שאול ושלושת בניו. דבר אחר, חייך, אתה נתת לו שבע כבשות, קראת איתו ברית, חייך שבניו מחריבים שבע משכנות, ואלו הם אוהל מועד, גלגל, נוב, שילה, גבעון, בית עולמים, פעמיים. דבר אחר, הארון היה בשדה פלישתים, כמו שמופיע בתחילת ספר שמואל, הארון היה בארץ פלישתים כמה חודשים, שבעה חודשים, כנגד השבעה כבשות ששמת לבדנה. אנחנו לומדים קצת עד מה חמור העניין הזה. מה חמור העניין הזה? מה נעשה כאן? הוא נושא מאוד מאוד רחב, לא זה הזמן לעסוק. מה שכן, בסיום הסיפור הזה, כאשר הסתיים הסיפור של כריתת הברית, מופיע פסוק. והייתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם המקום ההוא, ויקרא שם בשם השם כל עולם. זה הסיומת של הסיפור של כריתת הברית. כל אחד מבין שאם כאן נכנס הפסוק הזה, יש קשר בין הפסוק הזה לבין מה שקרה קודם. מה הקשר? מה מתחבר הנושא הזה? מה קרה כאן שאברהם אבינו שם בבאר שבע נטע אשל וקרא שם בשם השם כל עולם? זה דבר שצריך לבאר אותו.
מדברים עליו, זה נושא רחב מאוד, אני רוצה לעסוק בפסוק הזה בלי הקשר של שבע הכבשות האלה ודנה, מה קריטת הברית הזאת, מה זה משפיע על מה שהוא נטע אשל בבאר שבע. נדבר רק על האשל בבאר שבע, בלי הקשר שלו אל הכבשות. רש"י הקדוש, על הפסוק שמופיע כאן ויקרא שם בשם השם כל עולם, אומר רש"י, על ידי אותו אשל נקרא שמו של הקדוש ברוך הוא אלוהה לכל העולם. למה? לאחר שהיו אנשים אוכלים ושותים, אומר להם, ברכו למי שאכלתם. מי שלא, סבורים אתם משלי אכלתם, משל מי שאמר והיה עולם אכלתם. אומר כאן רש"י בשם חז"ל, אנשים באו להתארח אצל אברהם אבינו באותו אשל, אמר להם אברהם אבינו, מה אתם חושבים שאצלי אכלתם? אכלתם אצל הקדוש ברוך הוא, תברכו אותו. יפה מאוד. זה פירוש הדבר ששמו של הקדוש ברוך הוא גדל והתרומם על ידי המעשה הזה של והייתה אשל בבאר שבע. המקור של רש"י הקדוש הוא גמרא במסכת סוטה בדף י' עמוד ב'. ויקרא שם בשם השם כל עולם, אמר ריש לקיש, אל תקרי ויקרא אלא ויקרי. מלמד שיקרי אברהם אבינו לשמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל עובר ושב. אברהם אבינו הצליח להכניס את שמו של הקדוש ברוך הוא בידי כל עובר ושב. הוא הכניס את השם שלו, כל אחד קרא את השם שלו, כל אחד שעובר, עובר פירוש הדבר זה פעם אחת, ושב זה אלה שכבר חזרו פעם שנייה. אז יש אחד שעבר שם אחת פעמי, יש אחד אמר, שמע את מסעדה, בוא נלך לשם עוד פעם. אז יש מה שנקרא עובר ושב. טוב, כיצד? לאחר שאכלו ושתו, עמדו לברכו. אמר להם, וכי משלי אכלתם? משל אלוהי עולם אכלתם, הודו ושבחו וברכו, ומי שאמר והיה עולם. אמר, מה אתה חושב, שאכלת משלי? לא אכלת להם של הקדוש ברוך הוא. הודו, שבחו וברכו למי שאמר והיה עולם. שואל הבן יהוידע, למה צריך להגיד שלוש פעמים? הודו, שבחו וברכו. תגיד הודו למי שאמר והיה עולם. אומר הבן יהוידע בשם הבן שלו, שזה כנגד שלוש ברכות של ברכת המזון. ברכת הזן, ברכת על הארץ ועל המזון, ובני ירושלים. לכן הוא אמר להם, אכלתם, הודו, שבחו וברכו. וזו הכוונה לשלוש ברכות של ברכת המזון. במזמור תהילים, מזמור ק"י, אומר המדרש, כיצד עשה אברהם? עשה לו פונדק, ופתח לו פתחים לכל רוח, והיה מקבל העוברים והשבים. אברהם אבינו עשה פונדק, והוא פתח אותו מארבע רוחות השמיים, והיה מקבל את העוברים והשבים, שנאמר והייתה אשל בבאר שבע. מה זה ארבע רוחות? אז כולנו יודעים מה שכתוב בחז"ל, שכל פינה תוכל להיכנס, לא צריך לעשות סיבובים. תבוא מהפינה הזאת של הרחוב, אתה יכול להיכנס, תבוא מפה, אתה יכול להיכנס. כמו כאן, הבניין הזה, אתה יכול להיכנס מרבי עקיבא, אתה יכול להיכנס מקליש, אתה יכול להיכנס מרחוב אחיעזר, מכל כיוון, או ממימון, איפה שאתה רוצה, בכל כיוון הוא פתח לו. הבניין של אברהם אבינו הקיף ארבע רחובות, מכל כיוון. ראיתי השבוע באחד הספרים, הוא כותב שהוא פתח לו ארבע פתחים, כי כל אורח שרוצה לברוח, יכול לברוח. זאת אומרת, לא, הוא לא תופס אף אחד בגרון. כי בדרך כלל, יש אנשים שבאים אליהם אורחים, הם עושים להם חיבוק דוב. הוא אומר, לא, אתה לא טוב לך, הכל בסדר, אתה יכול ללכת בלי שאני ארגיש. כי אם היה רק דלת אחת, אז הוא מרגיש שאברהם אבינו יושב לו על העורק הראשי. הוא אומר, אתה לא רוצה, תלך, הכל בסדר. אני לא לוחץ אף אחד. יפה. עד כאן הדברים שמופיעים בדברי רבותינו. מה זה אשל? אשל ראשי תיבות, אכילה, שתייה, לוויה. ככה גם רש"י בכתובות מדבר על בריתו של אברהם אבינו. גומלי חסדים, אומר שם רש"י, אברהם אבינו גמל חסדים דכתיב והייתה אשל ראשי תיבות, אכילה, שתייה, לוויה. במדרש רבה בפרשת השבוע, פרשה מ"ח, אומרים חז"ל, אברהם אבינו לקח את המלאכים, התארחו, נתן להם לאכול ולשתות, ואחרי זה כתוב, ואברהם הולך עמם לשלחם. אומר המדרש, מתה למשלו, אכלית, אשקית, לוית. אכלו, שתו, קיבלו ליווי. יפה מאוד. זאת אומרת שמה? שהעניין של הכנסת אורחים לא נגמר בזה שנתת לו לאכול ולשתות. הליווי של האורח הוא חלק בלתי נפרד מהאירוח. ויש אומרים שהוא החלק החשוב ביותר באירוח. טוב, במאמר המוסגר, הגאון מווילנה, אולי נספר את זה, הגאון מווילנה, כך מסופר, שהיה יהודי אחד שהיה לו בית הכנסת אורחים, הכנסת אורחים גדול מאוד, וכל הבית שלו היה מוקדש להכנסת אורחים, אנשים באו ואכלו ושתו, והוא כל היום עסק בנושא הזה בלבד, הוא כל הזמן נתן אנשים לאכול,
יום אחד אחזה אש בבית הערכה שלו, והמקום הזה הפך למאכולת אש, שלא נשאר שום דבר, הכל נשרף. אנשים באו, אמרו לגאון מווילנה, איך ייתכן דבר כזה? אדם שנתן את כל הבית שלו ובית הכנסת אורחים, הכל היה למאכולת אש, לא נשאר כלום. אמר להם הגאון מווילנה, תגידו, האורחים שהיו אצל אברהם אבינו, כשהם גמרו את האירוח, אצל אותו בן אדם, שהסתיים האירוח, הוא גם ליווה אותם? אמר, לא, מה פתאום? הוא נתן לאכול, ואנשים הלכו ונכנסו, הוא לא מלווה אנשים. אמר הגאון מווילנה, כתוב, והייתה אשל. אשל זה ראשי תיבות, אכילה, שתייה, לוויה. אם הוא לא מלווה, אז מהאשל הזה מה נשאר? נשאר אש. אז הוא אומר, לכן, אחזה אש, כך מופיע בגאון מווילנה. לרבינו בחיי יש ספר שנקרא בשם קד הקמח. בקד הקמח בערך אורחים מביא רבינו בחיי. ומצאתי מדרש שכתוב בו אכילה שכיבה לוויה. לא שתייה אלא שכיבה. פירוש הדבר שהכוונה בהכנסת אורחים זה לא רק לאכול וללוות, גם לתת לבן אדם לישון. זה נקרא הכנסת אורחים מושלמת. והוא אומר ששתייה לא גורסים אותה, כי אכילה בכלל שתייה, זה נמצא בתוכו. אז יש של ראשי תיבות, אכילה, שתייה, לוויה. אכילה, שכיבה, לוויה. ומצאתי במדרש תנחומה, כותב רבינו בחיי בקד הקמח. והייתה אשל, רב נחמיה אומר אשל, אותיות שאל. אשל זה שאל, זה היפוך אותיות. כלומר, היה אדם נכנס אצל אברהם אבינו, אומר לו, שאל מה שתבקש. אדם בא לאברהם אבינו אומר, מה אתה רוצה לאכול? וזה מאברהם היה נותן לו, זה מה שכתוב. אומר, ממכך למדנו מכאן, שכל אחד מה שביקש קיבל, זה לא מה שכתוב באבות דרבי נתן. באבות דרבי נתן כתוב אחרת, שאברהם אבינו הטביע מושגים אצל אנשים. אברהם אבינו אמר, את שאין דרכו לאכול לחם, אכיל אותו לחם. את שאין דרכו לאכול בשר, אכילה הוא בשר. את שאין דרכו לשתות יין, ישקעו יין. לכל אחד הוא לימד אותו מה לאכול. כאן כתוב, כל אחד מה שביקש, קיבל. זה הנוסח שמופיע פה. אומר רבינו בחיי, ותדע לך, שמילת אשל בפשוטה, הכוונה לאילן. ולכן כתוב, ואיתה אשל, הכוונה לאילן, זה ואיתה אשל. וכן אמרו חז"ל בגמרא בביצה, אשלי רב רבי, הכוונה לאילנות גבוהים. וכוונה בזה לומר, שדרשו במילה אשל, כי המשילה כתוב המידה העצומה הזאת של הכנסת אורחים לאילן העושה פירות. כי אם המידה הזאת שהיה אברהם אבינו מחזיק בה בבאר שבע, נתן נפשו בשמיים אילן שעשה פירות. וכן מצינו לשון נטייה בשמיים, והוא שכתוב לנטוע שמיים וליסוד ארץ. מוסיף רבינו בחיי עוד שורה אחת. ולא תמצא בכל התורה לשון ואיתה. בכל התורה תמצא בעמיים את המילה ואיתה. כי אם שניים, והם, והייתה אשל בבאר שבע, והייתה השם גן בעדן. אלה שתי המקומות שמופיע והייתה בתורה. נו, כל אחד שקרא בתורה, בפרשיות האחרונות, מיד יודע לומר שיש עוד מקום אחד שמופיע והייתה. איפה? אצל נוח כתוב, ויחל נוח איש האדמה, והייתה קרן. אז פירוש דבר שיש עוד אחד. למה הוא אומר שאין עוד אחד? אז המפרשים כבר אומרים, שרבינו בחיה התכוון לתחילת פסוק. איפה כתוב בתחילת פסוק? תחילת פסוק כתוב בשתי מקומות. והייתה השם גן בעדן, והשני כתוב והייתה אשל. איפה שכתוב אצל נוח והייתה כרם, זה מופיע בסוף הפסוק. והוא התכוון לתחילת הפסוק. מה ההבדל בין תחילת הפסוק לסוף הפסוק? לא עכשיו לעסוק בזה, כך מסבירים המפרשים. ראיתי אחד שכותב שאיפה שכתוב והייתה אצל נוח, זה הייתה שיצא מזה דבר רע. ולכן לא מציינים את זה. והייתה השם גן בעדן יצא דבר טוב, שכתוב בפסוק, והייתה אשל בבאר שבע יצא דבר טוב, והייתה כרם זה דבר לא טוב, אז לכן לא מציינים את זה. כך ראיתי מישהו שרוצה לומר, אני לא בטוח שזאת התשובה, התשובה של המפרשים שאומרים שהוא חיפש את תחילת הפסוק יותר נראית. מהדברים האלה אני רוצה לעמוד על יסוד נפלא, שהוא חידוש עצום, שמצאתי בסייעתא דשמיא בשנה זו בפרשת נויח. רבינו בעל הטורים בפרשת נויח על הפסוק והייתה כרם, והייתה כרם, ויחל נוח איש אדמה והייתה כרם, כותב בעל הטורים, שלוש פעמים בתנ״ך תמצא את המילה והייתה. אחד, והייתה השם גן בעדן. השני, ויחל נוח איש אדמה והייתה כרם, ואחרי זה והייתה אשל בבאר שבע. אלה שלושת הדברים שמופיע המילה והייתה.
כותב רבינו בעל התורים. והייתה השם גן בעדן, אתה מבין, קדוש ברוך הוא שם אילנות בעדן. השני, ויחל נוח איש אדמה והייתה כרם. מה הוא נטע? מאיפה הוא נטע? את הכרם שהוא נטע, זה מאותו מקום של והייתה אש, השם גן בעדן. ממה שנטע קדוש ברוך הוא גן בעדן, נוח נטע אחרי זה כרם מאותו מקום שנקרא גן בעדן. וכתוב פעם נוספת והייתה, איפה פסוק כתוב פעם נוספת? והייתה אשל בבאר שבע, והייתה אשל בבאר שבע, גם זה עץ מגן עדן. לוקח בעל התורים את שלושת המקומות שכתוב והייתה, המקום הראשון שכתוב והייתה, איפה הוא מופיע אצל הקדוש ברוך הוא, והייתה השם גן בעדן, אחרי זה כתוב ויחל נוח איש אדמה והייתה כרם, זה הנוח לקח כרם מאותו גן עדן שהקדוש ברוך הוא נטע שם את העצים, ואחרי זה כתוב, הייתה אשל בבאר שבע, אומר בעל התורים, וכן אברהם נטע לאשל מגן עדן. טוב, כמובן, דברי בעל התורים, דברים נפלאים, צריך לנסות להבין מה הוא כותב כאן. אבל דבר ראשון, קיבלנו מושגים חדשים, היית שואל אותי לפני שבועיים, איפה אברהם אבינו נטע אשל, מאיפה הוא לקח את העצים? הייתי אומר לך, ממשתלה שבכניסה לבאר שבע. לא עלה בדעתי שאברהם אבינו הביא עצים מגן עדן, כדי לטעת את האשל הזה, אבל זה מה שכתוב בבעל התורים. אבל בואו נתחיל לבאר, ויש לנו כאן ביאור נפלא בעבודת השם שלנו בסייעת הדשמיה. כשמגיעים לנוח, ואצל נוח כתוב, ויחל נוח איש האדמה והייתה כרם, אתה שואל את עצמך, מאיפה היה לנוח זמורות כדי לטעת כרם? מאיפה היה לו זמורות? אז כל מי שקורא רשי, יודע שרשי כותב שנוח, נכנס לתיבה, הוא לקח איתו זמורות של גפנים וייחורי תאנים. כך כותב רשי. יפה. למה הוא לא לקח איתו גם רימונים? למה הוא לא לקח איתו גם קיבי? למה לא לקח איתו מג'הול? למה דווקא לקח איתו תאנים וענבים? מה זה הכל? לא מצא משהו אחר. טוב, אז המזרחי שם רוצה לומר שזמורות וייחורי תאנים מתקלקלים תפי ממים. לכן, הוא לקח אותם יותר מאשר שער האילנות. כך כותב רב אליהו מזרחי. טוב, הדברים קודש קודשים. בספר שפתי חכמים, על המקום שם ברשי, הוא כותב דבר נפלא, שתאנה וגפן מגבירים את התאוות. תאנה וגפן מגבירים את התאוות. הראיה, שהחטא של אדם הראשון, יש לך מחלוקת מה היה. אחד אומר תאנה היה, והתפרו עלי תאנה. אחד אומר גפן היה, זה היה החטא. נו, אז נפלא, אומר, וכתוב זה תאווה לעיניים, אז הוא אומר שהעץ הזה חמדת התאוות, אז הוא לקח אותם והכניס אותם לטבע. ממילא אתה רואה מבין, אחרי זה מה קרה? השתקר וכו' וכו', זה התוצאה שניתה. כך כותב השפתי חכמים. טוב, רבותיי, בעל התורים כותב, שהעץ הזה שנטע אותו נוח, כתוב שהוא נטע כרם, כך אומרת התורה. מאיפה היה לו? אז רשי כותב, זמורות, הוא הכניס לתוך הטבע. המביא הבעל התורים, לא, הביא עץ מגן עדן. מאיפה היה לו עץ מגן עדן? אז הוא מביא מקור, פרקי דרב לזר. הפרקי דרב לזר נמצא בפרק חב ג', נקרא כמה מילים בפרקי דרב לזר. מצא נוח גפן שגורשה מגן עדן. אני מקריא, נוח מצא גפן שגורשה מגן עדן. גן עדן, עץ אחד נזרק החוצה מגן עדן. איזה עץ נזרק החוצה? גפן. זה הדברים שמביא המדרש, פרקי דרבי אליעזר. ואשקלותיה אימה, העץ הזה של הכרם, היו עליו אשקולות. ונטל נוח מפירותיה ואכל. הוא לקח מהפירות האלה של הגפן ואכל אותם. חמד אותם בליבו ונטע ממנה כרם בארץ. הוא מצא את הכרם הזה, טעם אותה, אומר זה טעים, והוא נטע אותה בארץ. ובו ביום נסתרגו פירותיה, דקטיב, ביום נתאך תסגסגי. פרקי דרב אליעזר. טוב, רבותיי, בואו ננסה ללמוד את הדבר הזה, וקצת ננסה להכניס את הדברים אל ליבנו. כשנוח מוצא כרם שגורשה מגן עדן, מה פירוש דבר כרם שגורשה מגן עדן? היה עד של גפן, זה מה שכתוב כאן, עד של גפן, שמהעץ הזה של הגפן, אחת מהם, זה מה שכתוב, גורשה ויצא מגן עדן. מתי גורשה, מתי מצא אותה נוח, אין פרטים. לכאורה, כשהוא מצא אותה, זה כבר היה אחרי שנגמר המבול.
נגמר המבול, הוא מצא גפן והוא נטע אותו, זה מה שכתוב. ובאותו יום הוציא פירות ובאותו יום פרח, אלה הדברים שכתובים כאן. נו, רבותיי, אפשר לנסות ולהבין דבר נפלא. אם כתוב שנוח מצא גפן, צריך להבין מה מונח בזה שהוא מצא גפן. יש פירוש על פרקי דרבי אליעזר נקרא ולא עוד אלא. ולא עוד אלא זה פירושו של הרב בעל שבט מוסר, רבי אליהו כהן מיזמיר, הוא מחבר הביור הזה, ושם בפרקי דרבי אליעזר במילים, על המילים האלה, כותב הספר ולא עוד אלא. מה זה עץ שנסתרגה, נשלחה מגן עדן ומצא אותה נוח? כותב הספר ולא עוד אלא. הקדוש ברוך הוא הוציא את הגפן החוצה מגן עדן כדי לאותת לנוח שתפקידו בעולם הזה לתקן את חטא אדם הראשון. היות ואדם הראשון חטא בגפן, כתוב בחז"ל, יש הרי כמה וכמה דעות מה זה היה, אחד אומר גפן היה, אחד אומר תאנה היה, אחד אומר חיטה היה, ויש אפילו מאן דאמר אחד שאומר אתרוג היה. אבל אם ניקח את השיטה הזאת שגפן היה, כתוב היא נתנה לי מן העץ, מה זה מן העץ? היא סחטה ענבים ונתנה לי, אז היא נתנה לי מן העץ מן הענבים האלה, אז זה היה גפן. אמר לו הקדוש ברוך הוא לנוח, אתה רואה את הגפן הזאת, התפקיד שלך לתקן את החטא הזה של אדם הראשון שהיה בגפן, אתה תיקח את הגפן ותתקן אותה. אומר הספר ולא עוד אלא, אז מה קרה? במקום שנוח יתקן את זה, הוא קלקל עוד יותר. מה הוא קלקל עוד יותר? במקום לקחת את הגפן ולתקן אותה, הוא עשה מזה יין, השתקר והתגלגל בתוך הלא. אז יוצא שלא, לא תיקן בזה שום דבר. רבותיי, אם חז"ל מלמדים אותנו, בואו ונתבונן רגע, ניכנס קצת לעומק בדברי בעל הטורים. אם חז"ל מלמדים אותנו שהגפן הזאת צמחה באותו יום, בואו, כך אומר המדרש, ובו ביום נסתרגו פירותיה, הוא נטע אותה ומיד הוציא הפירות. איפה יש לך עץ כזה שבאותו יום אתה נוטע אותו, באותו יום הוציא פירות? אין דבר כזה. איפה יש דבר כזה? אתם יודעים איפה יש? בגן עדן. מאיפה אני יודע שיש בגן עדן? רבותיי, בואו נחזור לפרשת בראשית. אדם הראשון נברא בשעה השביעית, נכון? כך כתוב בחז"ל. שעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה ניצץ עם מלאכי השרת, בשלישית קיבל ספרו, ברביעית גיבלו, חמישית רקמו, שישית עשהו גולם, שביעית נפח בו נשמה, שמינית הכניסו לגן עדן. היו עצים בגן עדן אז? הכניס אותו לגן עדן, היו עצים? אה? מאיפה אתם יודעים? הייתם שמה? אומרת התורה, ואדם עין לעבוד את האדמה. מה אומר על זה רש"י? ואדם עין לעבוד את האדמה, ואין אדם מכיר בטובתם של גשמים. אז מה קרה? אז מה קרה? ולכן מה? בוא נקרא רש"י הקדוש, אומר לנו רש"י. ומה טעם לא ימתיר, לפי שאדם עין לעבוד את האדמה, ואין מכיר בטובתם של גשמים. וכשבא אדם וידע שהם צורך לעולם, התפלל עליהם, וירדו, וצמחו האילנות והדשאים. אז מתי הם צמחו? שאדם התפלל. אז בוא נחזור. בשעה שביעית נטע בו נשמה, בשמינית תכניסו לגן עדן. מה היה בגן עדן אז? איפה היו העצים? העצים היו מתחת האדמה סנטימטר גובה. ראית לימונית קטנה ותפוזית קטנה ומנגו קטנה ורימון קטן ותמר מג'ול קטנטן, הכל היה בקטנה. ואדם הראשון שאל, מה זה? למה זה הכל למטה? בוא נמשוך את זה. אמר לו, לא, לא ירד גשם. תתפלל שירדו גשמים, ירדו גשמים. התפלל שירדו גשמים, ירדו גשמים, ואז מה קרה? באותו רגע צמחו כל האילנות בבת אחת, יצאו החוצה עם הפירות. עם הפירות יצאו החוצה. אז מתי הם צמחו? בכמה זמן הם צמחו? בשעה אחת הם צמחו. רבותיי, תחזרו. בואו נחזור לבראשית. שביעית נפר בו נשמה, שמינית תכנסו לגן עדן. בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת. מתי זה צמח? בשמינית הוא ציווה עליו לאכול מעץ הדעת. אם זה היה מתחת לאדמה, הוא לא יכול לצוות אותו לאכול מעץ הדעת. אז מתי הוא ציווה אותו לא לאכול מעץ הדעת? מתי? מתי שהעצים כבר בחוץ? מתי היו העצים בחוץ? בשמינית הם הודיעו למטה. אז בשמינית שהוא התפלל, בשעה אחת יצאו החוצה. אם אתה מחפש עץ, שהעץ הזה באותו רגע שאתה שם אותו מוציא פירות, חייב להיות שהעץ הזה מאיפה בא? מגן עדן. אין עצים אחרים. אין עצים שאתה שם אותם ומיד מוציאים פירות. העץ היחידי שאתה שם אותו מוציא פירות, זה רק עץ שיצא מגן עדן. אם זה עץ שיצא מגן עדן, אומר לנו המדרש, פרקי דרבי אליעזר, העץ הזה גורש מגן עדן
טעם ממנו נוח ואמר שהטעם שלו טוב, נטע אותו, ובו ביום נסתרגו פירותיה, באותו יום צמחו והניב פירות, הוא תפס אשכול אחד, שם אותו, קדוש ברוך הוא נתן לו פירות, יוצא שמה, שהעצים האלה היו עצים מיוחדים שיצאו מגן עדן, נפלא ביותר. רבותיי, העץ הזה שנטע אברהם אבינו, מהו העץ הזה שנטע אברהם אבינו? והייתה אשל. אומר לנו בעל הטורים, מה העץ הזה? העץ הזה, גם הוא מגן עדן, כך אומר בעל הטורים. רבותיי, לכאורה, אנחנו כולנו יודעים, למי שזוכר, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, אנחנו נקרא בפרשת ויגש, כאשר ירד יעקב אבינו למצרים, כתוב בתורה, ויקם יעקב מבאר שבע, שואלים חזל, ולמה הוא הלך לבאר שבע? הוא היה בחברון. הוא הלך לבאר שבע כדי לקצות את הארזים שנטע שם אברהם אבינו, ולקח אותם למצרים, ושם הוא גידל אותם 17 שנה, ואמר להם, אתם עתידים לצאת למדבר, שיהיה לכם קרשים מוכנים למשכן. זהו שנאמר בפרשת תרומה, ועשית את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים. אם אומר לנו בעל הטורים, שמה? שהעץ הזה של אברהם אבינו מאיפה הגיע? מגן עדן. פירוש הדבר שהמשכן שבנו אותו מקרשים, איזה קרשים בנו אותו? מגן עדן, זה מה שכתוב כאן. אבל על פי מה שכותב לנו המדרש, שהעץ הזה שצמח אצל נוח, איזה עץ זה היה? כרם. על פירוש הדבר שאם אומר לנו בעל הטורים, והייתה כרם של נוח, וכתוב הייתה אשל בבאר שבע, גם זה בא, ייתכן שמה שהוא מתכוון, שגם אברהם אבינו נטע כרמים, יכול להיות שגם זה בא בחשבון, אז זה לא מסתדר עם מה שכתוב שהוא הלך לקוץ ארזים, אז זה יכול להיות שזה מדרשים חלוקים, אבל מה שכותב לנו בעל הטורים, שהפרי הזה, שאברהם אבינו נטע אותו והייתה אשל, זה עץ שבא מגן עדן. וכאן אני שואל שאלה מאוד פשוטה, למה צריך שהעץ של אברהם אבינו יבוא מגן עדן? למה אי אפשר לקנות אותו במשתלה הסמוכה לחברון? אני לא מכיר אותה, במשתלת מעתוק או משהו כזה שם בכניסה לחברון. בסדר גמור, תקנה שם במשתלה. למה צריכים עצים מגן עדן כדי שאברהם איתה אותם אצלו בחצר? מה הצורך בזה? כדי להבין את הדבר צריכים ללמוד קטע בזוהר, כדי להגיע לקטע בזוהר צריכים הקדמה של שעה ונגיע לזה בסוף. אז בוא ברשותכם נתחיל דבר דבור על אופניו וננסה להבין כמה שידנו משגת בסייעתא דשמיא. רבותיי, חז"ל הקדושים מספרים את הדרך של אברהם אבינו בהכנסת אורחים. אומר המדרש, הכיצד, איך היה בבית הכנסת אורחים של אברהם אבינו? אברהם היה מקבל את העוברים ושבים, מי שהיו אוכלים ושותים אמר להם ברכו. אמרו להם, מה נאמר? בסדר, תגיד מה להגיד. אמר להם חמש מילים, ברוך כל עולם שאכלנו משלו. חמש מילים, קצר, לא ברכת המזון, ברכת המזון המקוצר. ברוך כל עולם שאכלנו משלו. אומר המדרש, פרשת השבוע, אם מקבל עליו הוא ברך, אם הבן אדם קיבל עצמו ברך, אבי אכיל ושתי ואזי, אכל, שתה, הלך. הכל בסדר גמור, אכל, שתה, ברך, הלך. היא לא אבי מקבל עלי וברך, אם הבן אדם אמר, אני לא רוצה לברך, לא רוצה לברך. אבי אמר לי, הב לי מה דעלך, בבקשה, תשלם לי מה שאתה חייב לי. אמר לי, מה היית לי על חלי, מה אני חייב לך, לא חייב לך שום דבר. אבי אמר לי, חד כסיד דחמר בעשרה פולרים, חד ליטרה דקופר בעשרה פולרים, וחד איגול דריפטה בעשרה פולרים. אמר לו, אדוני, בוא תראה מה אכלת. כיכר לחם אכלת? יפה. עשרה פולרים. עשרה פולרים זה 100 יורו. בבקשה, 100 יורו. אחרי זה אכלת בשר, עם תוספות, 100 יורו. שתית יין, 100 יורו, 300 יורו. כמה היום היורו? 4 שקל? 1,200 שקל פלוס מע"מ. בבקשה, תשלם. אמר לו, מה? אמר לו, מה אתה רוצה? מה? מסעדה הכי יוקרתית, כזה מה שאכלתי, 250 שקל. מאיפה הבאת את המספרים האלה? אמר לו אברהם אבינו, איפה קיבלת את זה? בתל אביב? קיבלת את זה במדבר. להביא לפה, לשנע לפה אוכל למדבר, אתה יודע מה הפרוצדורה? יין למדבר, בהמות למדבר, קרח למדבר, עולה כסף, תשלם 300, או יש לך אפשרות אחת, תגיד חמש מילים, ברוך כל עולם שאכלנו משלו, אתה הולך הביתה. אומר המדרש, נו, מה עשו אנשים? אמרו, ברוך כל עולם שאכלנו משלו. נפלא ביותר. עד כאן הדברים שכתוב. רבותיי, המדרש מוסיף עוד קטע. מנדהה וחמי, האי אקטה, דאבי אקילי, אבי עומר, ברוך כל עולם שאכלנו משלו. שאנשים ראו את הצער, שהיה לאברהם אבינו, אני הכנסתי אותך הביתה, מה אני אבקש ממך בסך הכל? תגיד חמש מילים, לא ביקשתי ממך להגיד את כל התהילים. אנשים ראו את הצער של אברהם אבינו, אמר, רבותיי, מה אני אבקש מכם?
תגידו חמש מילים, ברוך כל עולם שאכלנו משלו. מה אכפת לכם להגיד את המשפט הזה? אומר המדרש, מה דהבי חמי האקטה, דהבי אקילי, אנשים ראו את הצער שיש לאברום אבינו. מזה שהוא מבקש מהם לברך ולא ברכו, היו מברכים. אומר המדרש, זה שנאמר לעשות צדקה ומשפט, אברהם אבינו בתלה פתח ונתן לאנשים, תאכלו כמה שאתם רוצים, בצדקה. אם אנשים ברכו, הלכו הביתה. אבל אם מישהו לא רצה לברך, הוא יצא איתו משפט, אומר, אדוני, תשלם בבקשה 1,200 שקל, לקח לו כרטיס אשראי כערבון עד שישלם. לעשות צדקה ומשפט. עד כאן הדברים שכתובים במדרש רבה פרשת השבוע. רבותיי, בא תוספות צ'אנס, במסכת סוטה בדף י' עמוד ב', שם במסכת סוטה על הדף, בצד ימין, אומר התוספות צ'אנס, יש במדרש שלא רצו לברך ברצונם, עד שאמר להם אברהם, פרעו מה שאכלתם ושתיתם. והיה אומר להם, שהוא עולה למניין גדול, כי היו במדבר, והיה תורח גדול להביא שם המאכל והמשתה. וכשראו כך, כי היה רוצה אברהם שיפרעו הכל, ברכו הקדוש ברוך הוא שלא ברצונם, על מנת שלא יפרעו שום דבר. אומר לנו התוספות צ'אנס, אנשים שמעו שצריכים לשלם 1,500 שקל על ארוחת צהריים, אמרו, מה צריך להגיד? בבקשה, ברוך כי עולם שאכלנו שלא, בבקשה, הכל בסדר גמור. בעצם מה אומר לנו תוספות צ'אנס? תוספות צ'אנס שואל שאלה, תגיד, איזה טעם יש לברכה הזאת? איזה טעם יש לברכה הזאת? כשאתה מאלץ מישהו לברך, יש איזה טעם? אתה בא ואתה אומר לו, או 1,500 שקל, או שתגיד ברוך כי עולם שאכלנו משלו. מה הטעם בזה? אתה מאלץ אותו לברך. יש איזה טעם בזה? בשביל מה אתה עושה את זה? מה אתה חושב שהוא יגיע לאמונה, או 1,500 שקל, או תברך? מה? אם אתה בא, אתה מסביר לו, קדוש ברוך הוא מביא את העננים, ומביא את הגשם, ומביא את השמש, והוא מצמיח את הפירות, אני מבין. אתה בא, אתה אומר לו, או תברך, או 1,500 שקל. מה זה נקרא ככה, אתה מקרב אותם? ומה אתה רואה? אתה רואה שאברהם אבינו הצליח ככה לקרב אנשים, אז הוא עשה משהו. רבותיי, למדנו מזה. אני רוצה לומר לכם, סיפור שקרה איתי, אני לא יודע, אני עשיתי כהלכה, אבל אני חושב שזה שעשיתי לו את זה, התעצבן על מה שעשיתי לו. הגיע אליי עובד הביתה, ואחרי שהוא עבד שם איזה חצי שעה, הוא אמר, אני יכול לקבל משהו לשתות? אמרת לו, כן, בשמחה, אבל יש לי תנאי. מה התנאי? אומר, תברך. אומר, אין בעיה. אמרת, אתה יודע מה, אני אברך, אתה תגיד אמן. הוא אומר, למה, מה פתאום? מה פתאום? אני אברך, אני יודע לברך. טוב, הבאתי לו בקבוק מים, נתתי לו את זה, כיפה לא היה לו, עשה ככה, שהכל היה מדברו, הוא רציתי אותו, הוא אומר, לא צריך, אני אעשה ככה, בסדר, ככה. לקח את הכוס, אמר, ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, שהכל יהיה בסדר. ושתה. אמרתי לו, למה עשית את זה? למה עשית את זה? אז הוא אמר לי, אתה אל תגיד לי מה לעשות, לברך, לא לברך, אל תקפל, אתה רוצה, תן שתייה, אתה לא רוצה, אל תתן שתייה. כך הוא אומר לי. טוב, אמרתי לו, יכלתי להגיד לי, אני לא רוצה לברך, אז לא הייתי מביא לך שתייה. אתה אמרת לי, תן, ואני אברך בסדר גמור. אתה יודע לברך? אמרת לך, אני אברך, ואני אוציא אותך, תגיד רק אמן. לא! אז אותה שאלה, זה בעצם תהלת השוטפות שאנס. מה תועלת בדבר שהכרחת אותו לעשות את זה? מה מונח כאן? בספר תוירס קנועס, במסכת סוטה, הוא אומר, על זה נאמר, מתוך שלא לשמה, בא לשמה, מברך פעם אחת, לא לשמה. למה? כדי לחסוך 1,500 שקל. מתוך זה יבוא לשמה. כך כותב, כתים חזל, יפלא. בזית רענן על ילקו שימוני הוא כותב, שאנשים ראו, אברהם אבינו תובע 1,500 שקל על ארוחת צהריים, מוכן לוותר על 1,500 שקל בשביל חמש מילים. כמה שווה מילה? 300 שקל. אמרו, שמע, לא יכול להיות שבן אדם מוותר על 1,500 שקל בשביל חמש מילים. מוכרח להיות שיש כאן משהו. מוכרח להיות שיש כאן משהו. עצם המחשבה הזאת, שאנשים התחילו לחשוב, שמע, הבן אדם הרי, בן אדם עשיר, מקים בתי תמחוי, הוא אומר, אני מבטר לך על הכל, תגיד חמש מילים. זה מה שנקרא, הדליק להם את הנורה, אמרו, שמע, חייב להיות כאן משהו. והאמירה הזאת שינתה אותם, כך מביא הזית רענן. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה, לבאר את הדברים. לפני שנבאר את הדברים, נאמר סיפור שמופיע בשם האמרי אמס מגור. האמרי אמס מגור שאל, למה אברהם אמר להם לברך רק אחרי שהם אכלו? הרי יש גם מצווה לברך לפני זה. כך כתוב, אמנם מדאורייתא כתוב ואכלת ושבעת וברכת, אבל חז"ל בגמרא, מסכת ברכות, בפרק כיצד מבורכים, אומרת הגמרא, עושה שם הגמרא חשבון, השמיים שמיים לשם והארץ נתן לבני אדם, כאן לפני ברכה, כאן אחרי ברכה, נפלא ביותר.
שאל האם רמז מגור, אז למה הוא לא אמר למברך, המויצי לחם מן האורס, לברך לפני האוכל, בואי רמז מזוינס, תגיד להם משהו, לברך, למה רק אחרי זה? הוא אמר תשובה נהדרת, אמר האם רמז מגור, הברכה של אברהם יכולה לחול, אתה יודע מתי? אחרי שהאנשים האלה אכלו קצת מהאוכל של אברהם אבינו. אנשים שהם אוהב דעבוד אזורי, אנשים שמאמינים בשמש או בירח וכל מיני דברים, לבוא לבית של אברהם אבינו להגיד ברוך כל עולם שאכלנו משלו, זה אנשים שפתאום, או, יש ריבוי משל עולם, יש מנהיג לעולם, המנהיג הזה ברוך כל עולם שאכלנו משלו. אחרי שהם אכלו מפיתוי של אברהם אבינו, נכנס להם הגוף קצת קדושה, הקדושה הזאת שינתה אותם. איפה מצאנו? מצאנו את זה להפר, כידוע לכולם. התוספות במסכת חגיגה שואל איך אלישע בן אבויה יידרדר. אומרים חזל, אתה יודע איך הוא יידרדר? אחד הסיבות שהוא יידרדר, אומרים חזל, כיוון שאימא שלו, שהייתה מעוברת, עברה ליד בית עבודה זרה, ושם היא הריחה ריח של תקרובת עבודה זורה, והיא קיבלה בולמוס, אז הביאו לה לאכול מעבודה זורה, מזה התקלקל אלישע בן אבויה. הגמרא מביאה במסכת יומר, הגמרא מביאה על אישה מעוברת שהריחה ביום הכיפורים, ולחשו לה שהיום יום הכיפורים, ומאנו שהיא אומרת, מה היא לא נרגעה, מה יצא ממנה? שבתה יוצר פירות, יוצא שמה, שאם אתה אוכל אוכל לא כשר, או שאתה אוכל אוכל כשר ביום שאסור לאכול, זה משפיע. אז האוכל שאתה אוכל, הוא משפיע על הבן אדם. פירוש הדבר, אמר האדמו"ר האמרי אמת מגור, אמר אברהם אבינו, אני לשכנע אותם, שיש אלוקים, יכול אתה יודע דרך מה, רק אחרי שהם יכניסו לתוך הפה שלהם, יכניסו קצת אוכל של הבית של אברהם אבינו, עם הכוונות של השחיטה של אברהם אבינו, וכוונות הבישולים של שרה אימנו, זה נכנס אצלם בבטן, אז אפשר להתחיל לדבר איתם על איזה שינוי. אמרתי את זה בשיעור, שיצא אל היהודים, ירושלים, נתן לי על זה תוספת יפה. הוא סיפר שהדברי חיים מצאנז, בעיר שלו, בצאנז, היה קויפר אחד. כמה כאלה שהיו קויפרים בעיקר, יהודים, אבל רחמנא ליצלן, איתאיסטים, מוחלטים, לא מאמינים בשום דבר, אוכלי נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, מחללי שבתות. בקיצור, השם ירחם. יום אחד היה להם דיבור עם מישהו מהקהילה שם, אמרו לו, תשמע, אתה פעם ראית את דברי חיים מצאן, בוא תראה מלאך, בוא, פעם אחת, לא דורש כלום. בוא לשולחן הטהור בליל שבת, תן מבט חצי שעה, תראה איך נראה מלאך, תראה פעם אחת. מה זה איש אלוקים קדוש עובר עלינו תמיד? בוא, שים עין. טוב, החליטו מה אכפת לך, בוא, יאללה, בוא נלך. לקחו שתיים, שלושה חבר'ה מהאיתאיסטים האלה, הלכו לדברי חיים מצאנז לשולחן, לבשו כובע כזה של טראמפ, הפוך כזה, לבשו כזה, ועמדו על השולחן, להסתכל על האדמור. טוב, האדמור עשה קידוש, נטל ידיים, אכלו דגים, אז האדמור שולח לכל אחד מהמשריים, שירי הקדושה שלו, נוכן משהו טוב. נתנו גם לאיתאיסט הזה, ההוא לא ברך שום דבר, הכניס בפנים, רצה לטעום מה זה הטעם הזה, הכניס בתוכו את הדק, אכל, פעם ברוך השם. נגמר השולחן, הלכו הביתה, איש איש לדרכו. ומחרת בבוקר אותו האיתאיסט הזה שהיה שם השולחן, ביקש לאכול ארוחת בוקר, אשתו הכינה לו ארוחת בוקר, שבת, לא יודע מה הכינה לו, נתנה לו לאכול, איכשהו גמר לאכול, או, הקיא את הכל החוצה, יצא הכל החוצה. טוב, אמר כנראה אולי. כיפה בטר, טוב, אחרי צהריים, חל צהריים, אופ, הכל לחוצה. אחרי זה עוד פעם, יום ראשון, שני, קיצר, השם ירחם, הוא היה בטוח, חסימת מעיים, מי יודע, לקחו אותו לבית חולים, עשו ברונכוסקופיה, טרונכוסקופיה, בקיצור, כל מה שצריך, בדקו, הכל בסדר, אין שום בעיות. החליטו שמה? כנראה וירוס. וירוס, היום וירוס זה, אתה לא יודע מה זה, אתה דוחה וירוס. קיצר, עוד יום, הם עבר שבוע, הבן אדם לא מתרפא, מקי, אוכל, מקי, אוכל, מקי, אוכל, מקי. פתאום אשתו אומרת לו, אתה יודע ממתי זה? אתה זוכר בליל שבת הלכת לאדמור, בטח דחף לך חתיכה דק, אל תזרח משהו, שהיה בטח במקרר איזה שנתיים וחצי, קיבלת אתה חתיכה, קיבלת הרלת קיבה, לך תתבע אותו לדין, תתבע אותו לדין שדחף לך דק ממבחי מלחמת המפרץ. אומר לך עכשיו, תגיד לו, זה תתבע אותו, כנס אליו לאדמור, תגיד לו, אני אצלך אכלתי מי אז אני מקיא הכל. טוב? הוא שמע איזה בעל כשר עושה רצון אשתו, הלך לרבא, נכנס אליו ביחידות, אומר, אדמור, אני הייתי אצלך בליל שבת, נתחלתי חתך דג, מאז אני מקיא כל היום. כל היום, זה אתה השם. אמר לו אדמור, בוא, שב, תירגע, אבא, תירגע, הכל בסדר. אתה רוצה לדעת שזה לא ממני, בוא, אני מוכיח לך עכשיו שזה לא ממני. אני מזמין אותך עכשיו לארוחת צהריים. אתה אוכל אצלי הכל.
דגים, היום, יום שלישי, דגים, מרק, בשר, תוספות, לפתן, הכל אתה אוכל, ונשאר פה צמוד 24 שעות, תגיד לי אם אתה מקיא. אתה כל מה שאתה אוכל אתה מקיא, אתה אצלי עכשיו, 24 שעות. היה אצלו שם, אכל צבד השן, לא זז משם, שתה, תה, קפה, מה שיש, שום דבר לא יוצא החוצה. הוא בא לרב ואומר, מה זה? אמר פשוט מאוד. אתה בחיים שלך לא אכלת אוכל כשר. לא אכלת אוכל טהור. קיבלת חתיכת דג שנעשה בקדושה ובתארה, המאיים שלך החליטו לקלוט חתיכה אחת של קדושה ותארה, הם כבר לא מסוגלים להכניס אחרי זה מאכלות נבלות וטרפות. לכן אתה מקיע חוצה. הנה, אכלת עכשיו אוכל כשר, המאיים שלך קולטים את זה, הכל בסדר. אמר לי שאותו יהודי ששמע את זה ונוכח בעיניים שלו, מה מחולל אוכל כשר, חתיכת דג, החזיר היהודי בתשובה. נחזור להם רמז, אומר להם רמז, אמר אברהם אבינו, לברך אותם, לחנך אותם, לברך, אתה יודע מתי אפשר? אחרי שהם הכניסו חתיכה מהאוכל של אברהם אבינו, עכשיו אפשר להגיד להם, ברוך כל עולם שאכלנו משלו. רבותיי, מסופר בספר גינת ורדים, הוא אומר, שהיה חסיד אחד, קראו לו רבי אביש, היה עוד אצל הרבי מקוצק, הוא בא לחידושי הערים, אמר לו החידושי הערים, תגיד לי משהו שאמר הרבי בפרשה הזאת, אז הוא אמר, לומדים מכאן, שאברהם אבינו אמר לאנשים לברך, אמר ברוך כל עולם שאכלנו משלו, פירוש דבר, אמר את המשפט הזה ואנשים התגיירו ואנשים התקרבו לעבודת השם, למדנו מכאן שיש כוח בברכת המזון להביא יראת שמיים, להביא יראת שמיים, אם הם אמרו חמש מילים, ברוך כל עולם שאכלנו משלו, ובאו להתגייר בהמוניהם, באו להתקרב לעבודת השם, ודאי שברכת המזון מביאה יראת שמיים. אמר לו החידוש שערים, לא צריך לאכול כדי לקבל יראת שמיים, לא צריך לברך כדי לקבל יראת שמיים. סוס, אומרים חז"ל, שור וחמור, אומר הנביא ירמיהו בתחילת הספר שלו, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. שור יודע מי האלוקים שלו גם בלי שהוא מברך ברכת המזון. לא צריך לברך ברכת המזון כדי להכיר את הקדוש ברוך הוא. אבל תדע לך שהכוח שאתה לומד בברכה כמו שצריך, ברוך כל עולם שאכלנו משלו, באכילה מקדושה, מה היא מחוללת אצל הבן אדם? דבר אחד אנחנו רוצים לשאול, רבותיי, אברהם אבינו אילץ אותם לברך. כל אחד שואל את עצמו, מאיפה הוא לקח את זה? מאיפה הוא לקח את זה? הרי כל העניין להקים בתי תמחוי, זה נלמד משם בנוח. כך כתוב בעבוד, כך מופיע במדרש שוחר טוב בתהילים, מזמור למדזיין. אומרים חז"ל שם במקום, אל תתחר במרעים זה שאמר הכתוב, אל יקנה לבך בחטאים, ובמה יקנה ביראת השם כל היום, אומר הקדוש ברוך הוא קנה לי, שלמלא הקינה אין העולם מתקיים לפי שאין אדם נושא אישה, הוא בונה בית שלמלא הקינה שקינה אברהם לקדוש ברוך הוא, לא היה קונה שמיים וארץ. ומתי קינה? שהוא פגש את מלכי צדק מלך שלם, הוא שאל אותו שאלה, אברהם אבינו שואל את שם בנוח, כיצד יצאתם מן התיבה? בבקשה תגיד לי, באיזה זכות יצאתם מן התיבה? אמר לו, בצדקה שהיינו עושים. אמר לו, מה צדקה לכם לעשות? הנעים היו שם, איזה צדקה הייתם עושים? ולא לא היו שם אלא נוח ובניו, על מי הייתם עושים צדקה? אמר לו, עם החיה, הבהמה והעוף, לא היינו ישנים כל הלילה, היינו נוטים לפני זה ולפני זה, פעם אחת איחרנו את עצמנו, ויצא אבי משובר, בר יהיה נתן לו מכה. אותה שעה אומר אברהם אבינו, מה אלו, אילולא שעשו צדקה עם בהמה, חיה ועוף, לא היו יוצאים משם, ובשביל שאיחר עצמו כמעט וקיבל שכרו ונשבר, אני, אם אעשה עם בני אדם שבדמות וצלם של המלאכים, על אחת כמה וכמה שינצל מן הפגעים. מיד והייתה אשל שתייה, אכילה, שתייה, לוויה. עד כאן דברי המדרש, שוחר טוב בתהילים, מזמור למד זין. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. הוא למד משמן נוח להגיד לאנשים לברך? הוא למד לפתוח בתי תמחוי. זה מה שהוא למד ממנו. מאיפה אברהם אבינו לקח את הסוד הזה לברך? מאיפה הוא למד את זה? אני לא נכנס לשאלה ששואלים המפרשים, האם מותר לאברהם אבינו בכלל לעשות את זה? למה? מה היה כתוב בכניסה לבית הכנסת אורחים של אברהם אבינו? היה כתוב שם מסעדה? או שהיה כתוב שם בסתיו שיר? מה היה כתוב שם? בית הכנסת אורחים או מסעדה? בית הכנסת אורחים. שכתוב בית הכנסת אורחים, מה זה אומר? שזה בחינם. אז איך אתה יכול להביא אחרי שאנשים אוכלים, ואתה אומר, אלו, תביא כסף 1,500 שקל? אם היית כותב מסעדה, אני מבין. מסעדה עולה כסף. כתבת בית הכנסת אורחים, אז איך אתה יכול לבקש 1,500 שקל או ברכות? אז יכול להיות שעל למטה בית הכנסת אורחים, כוכבית, כפוף לתקנון.
יכול להיות היה כזה דבר. אבל לכאורה, הדבר הזה צריך הסבר. איך אברהם אבינו כותב בסך נוסע סורחים, כולם יכולים לבוא, אחרי זה אומר, רבותיי, עוד שברחו חמש מילים, או 1,500 שקל. דבר נוסף, מאיפה אברהם אבינו לקח את זה בכלל? מאיפה הוא לקח? הרי הוא למד משם בנוח. אם הוא למד משם בנוח לתוך בתי תמחוי, שם לא מדובר בכלל על ברכות. בספר שמן ראש, הוא רוצה לומר תירוץ. אומר הספר שמן ראש, בפרשת שבוע שעבר אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ואברכך ואגדל שמך ויהיה ברכה. מה זה ואברכך? אומר רש"י במומוין. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לך לך מארצך, תלך לארץ ישראל. ומה תעשה שם? ואברכך בממון, אני אתן לך כסף. בשביל מה? והיה ברכה, תדאג שאנשים יברכו אותי. אז יש ציווי של הקדוש ברוך הוא, בויהיה ברוכו. מה הציווי שיש? אתה תלמד אנשים לברך ולהגיד ברוך כל עולם שכן ומשלו. אז זה לא יוזמה של אברהם אבינו, אלא זה נאמר לאברהם אבינו בויהיה ברוכו. בפרשת שבוע שעבר הוא אומר, שם נאמר לו שהוא צריך לדאוג שאנשים יברכו. כך הוא אומר, בשמן ראש מדילי, רעיון נפלא ביותר. אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן בברכה של אברהם אבינו, בעיקר כמו ששואל התוספות צ'אנס, מה מועילה הברכה הזאת כשאתה מכריח מישהו לברך? הוא הרי לא עושה את זה מרצון. אתה אומר לו או 1,500 שקל או לברך. אם הוא עושה את זה מרצון, בבקשה. אבל אם הוא לא עושה את זה מרצון, הוא מעמיד בשמש ובירח ובכוכבים, ואתה אומר לו 1,500 שקל או תגיד ברוך. אז ודאי שיגיד ברוך כל עולם. מה הוא הרוויח בזה? שואל התוספות צ'אנס. מצאתי תירוץ נהדר בספר שנקרא עוז לעמו. בספר עוז לעמו הוא מעתיק את דברי הזוהר הקדוש בפרשת השבוע. הזוהר הקדוש כותב, אני אקרא את הזוהר בפנים, הוא מאוד מאוד יסודי בעבודת השם, הוא גם יסביר לנו למה צריכים עץ שבא מגן עדן. תחזי אילן הנטה אברהם בכל אתר דדיור את אמן. אברהם אבינו בכל מקום שהיה גר, הוא נטע אילן. ולא אבי סליק בכל אתר דקייעות. לא בכל מקום העץ פעל את הפעולה שלו. אלא מה? בר בשעת הדדיור בהר הדקנן. רק מתי שאברהם אבינו היה כאן בארץ ישראל, העץ הזה עבד. איפה מתי הוא לא עבד? כשהוא היה במצרים זה לא עבד. כשהוא היה בפלישתים זה לא עבד. רק כאן בארץ כנען. ובאו אילנה הוידה מנדי תחית בי בקודש הבריחו ומנדי תחית בעבוד אזורת. העץ הזה היה מגלה לאברהם אבינו מי עובד את הקודש ברוך הוא, מי מאמין בקודש ברוך הוא, מאמין בעבוד אזורת. איך? מן דאוכית בקודש הבריחו, אילנה ופריסין פוי וחפי על רישה, ועובד על יציל היועה. ומן דאיתכת בסטרי דאבוי דזורה, או אילנה איסטליק ואין פוי אבוסל כלילה. אומר לנו הזוהר, אדם שהאמין בקודש ברוך הוא, התיישבו תחת האילן, האילן פתח את הענפים ועשה עליהם צל. אנשים שהם עובדי אבוי דזורה, מה עשה אילן? התרומם למעלה, שיהיה עליהם שמש. על פי עוזיה, מי זה? אתה רוצה לדעת מה תשאל מישהו, תגיד, אתה עובד אבוי דזורה? הוא בסדר להגיד לך לא, כן, הוא לא יודע מה אתה רוצה. אומר אברהם אבינו, אין שום בעיה, בבקשה, כשב פה מתחת לעד, שם לך מהעולה על הראש רנטגן, תוך שתי דקות, אם ירד ענפים, אתה יודע, הוא בסדר, התעלה למעלה, אתה יודע שהוא עובד עבודה זרה. נפלא ביותר. אומר הזוהר, רבותיי, כותב הזוהר, ולא עדי מתאמן, ואחרי שהוא ראה שאותו בן אדם עובד עבודה זרה, כדינה ויודה, ואזיר לי, כשהוא ידע והזיר שאותו אדם עובד עבודה זורה, לא עדי מתאמן, עדי תחית במנוס עד הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו לא עזב אותו עד שבן אדם יצא דבוק בקדוש ברוך הוא. שמעתם? זוהר. הזוהר מביא אחרי זה, גם היה שם מעיין, שהיו טובלים שם, מי שהיה תמה, המעיין היה בורח. טוב, עוד סיפור שבפני עצמו. מה כתוב כאן? אילן היה לאברהם אבינו שפותח אילנות סוגר, פותח סוגר, כל אורח שנכנס היה בודק אותו. נפלא ביותר. רבותיי, מאיפה יש אילן כזה? אתם מכירים אילן שעושה ככה כל פעם? נכנס מישהו, בודק, סוגר. כדי לייצר כזה אילן, אתם יודעים איפה צריכים לייבא אותו? מגן עדן. אין אפשרות לייצר אילן אחר, אין מציאות כזאת. אומר לנו בעל הטורים, הייתה אשל בבר שבע, כמו שנאמר והייתה השם גן בעדן, עץ כזה שפותח, סוגר, בודק, אבוי דזורה, חייב להיות מגן עדן. אין פשט אחר בזוהר הזה. הזוהר הזה אומר, שמת אותו במצרים, זה לא עבד. שמת בפלישתים, זה לא עבד. איפה זה עבד? בארץ ישראל. מאיפה אתה מוצא כזה אילן? נפלא ביותר. רבותיי, מה? כן. אני רוצה ברשותכם לקחת את זה שלב נוסף. רבותיי, מה הרוויח אברהם אבינו? מה הרוויח אברהם אבינו?
שאנשים נכנסו תחת העץ, והוא אמר להם, רבותיי, אתם עובדי עבודה זרה, נותן לכם לאכול או 1,500 שקל, או ברוך כל עולם שאכלנו משלו. אומר הספר עוז לעמו רעיון מדהים. רבותיי, מה קורה לגוי שעובד עבודה זרה לבובה? בובה. יש לו בובה, הוא עובד עבודה זרה, שם אותה, ומשתחווה לבובה, והיא מביאה לו פרנסה, והיא מביאה לו שידוכים, יש לו עבודה זרה. מה אתם משתכלים, זה הראה לכם מוזר? לגויים היה עבודה זרה שקוראים לו זבוב. זבוב, בעל הזבוב, היה להם במבחנה זבוב, היו מסיעים, שמים אותו על השולחן ועושים לו קוירים לזבוב. בובה זה כבר משהו משודרג, יופי. היה לו בובה, משתחווה. איך יאכל, איך גוי מבטל אותה? אתם יודעים איך גוי מבטל אותה? איך גוי מבטל אותה? ברגע אחד הוא יכול לבטל אותה. הוא הולך, מוכר אותה לחנות צעצועים. מוכר אותה לחנות צעצועים. כך הוא אומר למוכר, אז זה אני קניתי ב-1,000 שקל, קח אותה, תן לי 20 שקל בשביל מלבורו. קח בבקשה, קח אותו, אני צריך עכשיו מלבורו, קח אותו. אוי סבוי דזורי, נגמר אבוי דזורי, למה? למה? הוא מכר אותו וקיבל בשבילו 20 שקל, סימן שכמה זה שווה כל האלוהים שלו. 20 שקל זה מה ששווה, אז גמרנו, יש קפלוס, זה כבר לא אבוי דזורי. רבותיי, אני רוצה לומר יסוד. שבוע הבא בעזרת השם, אנחנו נקרא, כתוב בחז"ל בעובש דרב נוסן, שהגמלים של אברהם אבינו לא נכנסו לבתים שיש אבוי דזורי. לא נכנסו. כך כתוב בחז"ל, לא רק שהם היו זמומים, הם לא נכנסו לבתים. מגיע אליעזר עבד אברהם, 10 גמלים, טעונים בטוב כול אדוניו בידו. מה שנקרא, הכל בסדר. הוא מגיע לבית של בתואל ללבן, הגמלים עומדים בחוץ, לא זזים. מה זה? אומר לו אליעזר, כנראה הם מריחים, זה כמו אלה הכלבים, הם מריחים שיש פה עבודה זרה, הם לא נכנסים. מה אומר לו לובון? ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. אומר רש"י, אנוכי פיניתי הבית ממה? עבודה זרה. זה רק עבודה זרה החוצה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. אדם שיש לו אלוהים זורק אותו החוצה כשמגיע גמל? תגיד, אתה נורמלי? מגיע גמל, אתה מוציא את האלוהים החוצה. מה התשובה? אצל גוי כזה, כן. למה? למה אני עובד עבודה זרה? בשביל מה? כדי שיבוא הכסף. אם הגיע כסף, אתה יכול ללכת. הרי כל מה שאני עובד אותך, כדי שיבוא כסף, הגיע כסף, אתה יכול לצאת לחלט. אין שום בעיה. תן לחלט 7 חודשים, אחרי זה נדבר איתך. יוצא שבשביל הכסף אתה מבטל את עבודה זרה. אם אתה לוקח את הבובה שהאמנת בה ומכרת אותה ב-20 שקל, מה הכרזת בזה? שלום, לא רוצה אותו, אני רוצה מלבורו, תלך אתה, לא צריך את האלוהים הזה, תלך הביתה. אומר הספר עוז לעמו, בא אברהם אבינו ואמר, תגיד למה אתה מאמין? אמר לו, אני מאמין בשמש. בשמש? נפלא. אתה רוצה לאכול? בבקשה. אני נותן לך לאכול, תאכל לאכול, צריך להגיד, ברור כל עולם שאכלנו משלו, או 1,500 שקל. מה אומר הבן אדם? 1,500 שקל, או להאמין שמה? אלוקי השמש, אלוהי השמש. מה הוא אומר? עדיף 1,500 שקל או אלוהי השמש? אם ארוחת צהריים הוא לא יכול לתת, אז תיתן לי 1,500 שקל? עזוב אותי מאלוהי השמש, עזוב אותי מהכל. פירוש הדבר שבזה שאברהם אבינו אמר, או כסף, או אור, או ברכה, הוא הצליח על ידי זה למכור את אותו עבודה זרה שאתה מאמין לו, כמו שגוי מוכר בובה, מבטל אותה, בזה שהוא חסך 1,500 שקל, הוא ביטל את העבודה זרה, זה מה שכתוב כאן. נפלא ביותר. אומר הספר עוז לעמו, זה אצל עובדי עבודה זרה, אבל יש אנשים שהם מה שנקרא מהאום, לא מאמינים בכלום. לא אלוקי אברהם, ולא אלוקי השמש, לא אלוהי השמש, שום דבר. מה הם? לא מאמינים בשום דבר. איך קוראים לזה היום? איתאיסטים. אין איתאיסטים, תשכחו מזה. אין אחד כזה. הם כולם מאמינים. השאלה רק במה. מה? הוא מאמין בהשקעה. הוא הולך לבורסה, משקיע. הרי אתה לא מאמין בכלום, אתה איתאיסט, נכון? אז במה אתה משקיע? הוא מאמין בביתר ירושלים. עם זיכרונה לברכה, לא יודע אם זה חי עוד היום. הוא מאמין בבורסה. הוא מאמין בעצמו. הוא מאמין. רק הוא לא מאמין במה? באלוקי השמיים הוא לא מאמין, אבל הוא מאמין. כותב הרמב״ם, בהלכות גירושין, מה קורה לבן אדם שבית דין כופה אותו לגרש? כופה אותו לגרש. הוא לא רוצה לגרש. מה ההלכה? כופים אותו עד שיאמר, רוצה אני. כופים אותו. מה זה כופים אותו? הם יודעים מה זה כופים אותו? מכות, יפה מאוד, כופים אותו. היום לא נותנים מכות, אבל מה שמים, מה עושה בית הדין היום? כלא, שם בבית סוהר, יפה מאוד. רבותיי, בבית סוהר שמו בן אדם, פעם נתנו מכות. באים בן אדם, אומרים לו, תגרש, אומר, אני לא מגרש. באים, תופסים כמה אנשים,
ונותנים לו מכות, והוא אומר בסדר אני מגרש. איזה גט זה? זה גט שנעשה בכפייה, יש לו תוקף? יש תוקף לכזה גט? מה התשובה? אומר הרמב״ם כן. למה? כופים אותו עד שיואי מהרויצי אני, כשבית דין אומר לגרש. למה? אומר הרמב״ם, האדם מבפנים, בפנים הוא רוצה לגרש. למה? כי האדם בפנימיות שלו הוא טוב. האדם בפנימית הוא טוב. מה מונע אותו מלעשות את זה? היצרורי. אתה נותן כמה מכות היצרורי, אז מה? אז הפנים שלו יוצא החוצה. הפנים שלו יוצא החוצה. אז הוא אומר, כן, אני רוצה. הסיר את החסם שמנע את נתינת הגט. הוא אומר, אני רוצה. אז מה מנע ממנו עד עכשיו את העשייה הזאת? מנע ממנו היצרורי. הורת היצרורי, הוא מוכן? אומר הספר עוז לעמו, יש אנשים איתאיסטים, לא מאמינים בכלום. אבל אם השאלה היא צריך לשלם 1,500 שקל, או להגיד ברוך כל עולם, אז אומרים, אתה יודע מה? 1,500 שקל זה בדיוק כמו מכות. מה זה משנה אם אתה מכה אותו עם חגורה, או אם אתה מכה אותו בכיס? זה לא משנה. המכה היא פה ופה אותו דבר. כשנותן לו מכה של 1,500 שקל בכיס, אז אומר, אתה יודע מה? אם המכה היא בכיס, נגיד ברוך כל עולם שאכלנו משלו. את תגיד לי זה מהשפה ולחוץ, אבל זה מה שאמרנו. מצווה גוררת מצווה, מתוך שלא לשמה בא לשמה, אז ההתקרבות היא משהו. זה היה הפטנט של אברהם אבינו, כך מביא הספר עוז לעמו, יסוד נפלא. אני רוצה ללכת לכיוון אחר לגמרי, והשם יעזור לנו כאן חיזוק עצום בנושא נרחב מאוד בעבודת השם. רבותיי, נחזור בחזרה לתחילת השיעור. אני רוצה לשאול שאלה. לאברהם אבינו היה אילן שהיה בודק עבודה זרה, כך כתוב בזוהר. מה קורה אם הגיע אחד שהוא לא עובד עבודה זרה, אבל הוא שופך דמים? עבריין שהרג אנשים, שופך דמים, האילן הזה היה בודק אותו או לא? לא. מה הוא בודק רק? עבודה זרה. מה קורה אם האיש הזה עובר על איסורי עריות, בדק אותו? לא. מה הוא בודק? רק עבודה זרה. למה זה בודק רק עבודה זרה? אי אפשר לעשות מה שנקרא רנטגן מורחב? יהיה רנטגן מורחב, לבדוק עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים, כל שבע מצוות די נוח. ברכת השם, עבר מן החי, יבדוק הכל, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים, ירגוף ככולם, את כל שבע מצוות די נוח. לא! אומר לנו הזוהר הקדוש, הוא בדק אך ורק עבדה בו ידזורי. למה? מה מונח כאן? רבותיי, שאלה נוספת ששאלנו, צריכים להביא אשל מגן עדן. למה אי אפשר לקנות אשל במשתלה בבאר שבע? חוץ מזה למדנו, אלוני ממרא, האילן של ממרא שנאמר בן צורר ומורה, כותב לנו הבאר משה מאוז'רוב. מה המכנה המשותף של כל מה שאמרנו כאן? רבותיי, נאמר את הדברים בקצרה, כי את הדברים כבר דיברנו בעבר, הלא הם כתובים בתוך הספר ברוך יומרו, בפרשת חיי שרה, מי שרצה יעיין שם בהרחבה, אין לנו טעם לחזור על הדברים, אני רק רוצה להוציא משם נקודה אחת ולחזור עליה וללכת לכיוון אחר. חס וחלילה, שלא נחשוב לרגע אחד שאנחנו מחווים דעה בחטאו של אדם הראשון. אין לנו שום דבר עם אדם הראשון. הגמרא אומרת, אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, אם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים. אין לנו הבנה מה זה אדם הראשון. אין לנו הבנה. מלאכי השרת השתחוו בפניו. כך קופיע בחזל בפרקי דרב לזר. שהוא נעמד על רגליו, אמרו המלאכים, בואו נשתחווה לו. אחרי החטא אומרת הגמרא בבבבתרא שהעקב שלו זהר כמו השמש. יש לנו מושג מה זה הבן אדם הזה, יש לנו מושג יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, אין לנו הבנה. אבל מה לעשות? מה לעשות שחז"ל הקדושים בגמרא, במסכת סנהדרין, בדף ל"ח, ובזוהר הקדוש בראיה מאמנה, אומרים חז"ל, האדם הראשון לא רק אכל מעץ הדעת, באכילה של אדם הראשון מעץ הדעת כולל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל, לשון הרע. זה מה שכולל החטא הזה. חמש עבירות זה כולל. למה? פשוט מאוד. גזל, הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא מרשה לך לאכול מהעץ הזה. אכלת, עברת על גזל. שתיים, עברת על לשון הרע. למה? כי שמעת שהנחש אומר שמה? שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מהעץ הזה, כי כל אומן שונא בני אומנותו. אתה מאמין ללשון הרע הזה? לשון הרע. האדם הראשון, אומרת הגמרא, סנהדרין למד חטא, כופר בעיקר היה. שמעתם? האדם הראשון מין היה? מה שייך לכפור בעיקר? יש חוץ מהקדוש ברוך הוא עוד משהו בגן עדן, מה שייך לכפור בעיקר? שאלת הרשב"א, אני אומר דברים, לא שאנחנו אומרים, אני אומר את הפשטות שבפשטות, שכותב הרשב"א, בתשובה מופיע בעין יעקב. כותב הרשב"א, הקדוש ברוך הוא ראשון והקדוש ברוך הוא אחרון, אנחנו אומרים בתפילה, אני ראשון ואני אחרון, ומבלעדיי אין אלוקים, אין שום הוויה בעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא. בא נחש, הוא סמאל,
מגיע ומנסה לפתות את אדם הראשון לאכול מעץ הדעת, הוא מתחיל מחווה. מה הוא אומר לה? מן העץ הזה אכל וברא עולמות. מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מהעץ הזה, אתה יודע למה? מן העץ הזה אכל וברא עולמות. פירוש הדבר שמי היה פה? העץ הזה היה פה עוד לפני מי? עוד לפני הקדוש ברוך הוא. אם אתה מאמין שהעץ הזה עוד היה פה לפני הקדוש ברוך הוא, ואדם הראשון מאמין לדבר הזה, אז אתה מאמין שיש כאן משהו לפני הקדוש ברוך הוא. אם אתה מאמין חכמו לליצן שיש כאן משהו לפני הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה הדין שלך? כופר בעיקר. זה אבוי דסורי. בממד הזה זה נקרא אבוי דסורי. מה יש כאן שפיכוס דומים? כתוצאה מזה שהאדם הראשון נגזר עליו, כי אפר אתה ואל אפרת שוב. מה זה? שפיכות דמים. איפה גילוי עריות? שבת קוף ממבב, הנחש אישיאני והאוכל, בא הנחש על חווה, ביטיל בזוהמה. אז מה יש לך כאן? אבוי דסורי, גילו הרי שפיכוס דומים. כותב את זוהיה בריה מאמנה, והאבות הקדושים קיבלו לתקן את החטא הזה. אברהם אבינו קיבל לתקן אבוי דסורי, יצחק אבינו תיקן שפיכוס דומים, ויעקב אבינו תיקן גילוי עריות. לכן יעקב אבינו בגיל 84 אומר, כוחי וראשית אוני. יצחק אבינו בעקדה פרשת השבוע תיקן את העניין של שפיכות דמים. אברהם אבינו קיבל על עצמו לתקן את העניין של אבוי דסורי. ולכן תשימו לב את העבודה של אברהם אבינו. מה הוא עושה? מה העבודה שלו? להפיץ את דבר השם בעולם, אלפים ורבבות אחרי הקדוש ברוך הוא, לעקור אבוי דסורי. מה עשו לאברהם אבינו? מה עשה לו נמרוד? ברגע שאברהם אבינו התווכח איתו, מה עשה איתו? זרק אותו לכבשן האש. זרק אותו לכבשן האש. כותב הזוהר, בזה יתקיים הפסוק, ופסילי אלוהיהם תשרפון באש. שואל הזוהר הקדוש, שואל רתחידו, שואל רב חיים כאן יש, כי בתם הדקרה, הרי אדם שעובד עבודה זרה, מה דינו? מה דינו של עובד עבודה זרה? סקילה. ומה אתה אומר שזרקו אותו לאש? מה התשובה? אברהם אבינו, זרקו אותו לכבשן האש, אי אפשר היה להגיע לכבשן האש. למה אי אפשר היה להגיע לכבשן האש? כי האש הייתה כל כך חזקה, שכל מי שהתקרב עם אברהם אבינו נשרף בעצמו. אז מה עשו, איך זרקו אותו? אתם יודעים איך זרקו אותו? שמו אותו עם רוגטקה, שמו אותו על מתקן, ומשכו את המתקן הזה והוא עף עד האש. איך קוראים לזה? סקילה. אז אברהם אבינו עבר, סקול יסקל, דרך ירו יירה. סקלו אותו דרך יריעה למרחוק, וזרקו אותו לתוך האש. בזה נתקיים העניין של תקנת אבוי דסורי של אברהם אבינו. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני רציתי בכלל שאדם הראשון יהיה אברהם אבינו. אבל אמרתי, אם אברהם אבינו יחטא, לא יהיה מי שיתקן אחריו. לכן עשיתי את אברהם אבינו אחרי 20 דורות, שאדם הראשון חטא, מי תיקן אותו? אברהם אבינו, שנאמר, אלה תולדות השמיים ויברם, אל תקריא ביברם, אלא באברהם. אומר הזוהר, ויצחק אבינו בעקדה, תיקן שפיכות דמים, ויעקב אבינו תיקן גילוי עריות. יוצא שמה התפקיד של אברהם אבינו כאן בעולם הזה? הוא בא למד מטרה אחת, לתקן את חטאו של אדם הראשון. במה? באבוי דסורי. אומרים חז"ל, אברהם אבינו היה מסכת אבוי דסורי. כמה פרקים היו בה? 400 פרקים מסכת אבוי דסורי לאברהם אבינו. למה? אברהם אבינו מנחיל המלחמה כנגד אבוי דסורי. הוא המהות הזאת. אברהם אבינו אוסף אלפים ורבבות לעזוב את אבוי דסורי ולדבוק בקדוש ברוך הוא. רבותיי, בואו נקרא מדרש תנחומא פרשת השבוע. בשעה שהמלאכים באים לביתו של אברהם אבינו, שלושה מלאכים, ויראה השם אל אברהם בלוני ממרא, והוא יושב פתח אוהל ככל היום, וישא אברהם את עיניו וירא, והנה שלושה מלאכים ניצבים עליו. באים שלושה מלאכים. אומר המדרש תנחומא, כביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם, באו מלאכי השורץ ואמרו לו, מה אנוש כתזכרנו? לא כדאי לברוא את העולם. למה? מה אנוש כתזכרנו? מה זה מה אנוש כתזכרנו? יבוא דור אנוש. נאמר בתורה, אז אוכל לקרוא בשם השם. אומר רש"י, שמו של הקדוש ברוך הוא נעשה חולין. התחילו לקרוא לעץ ואבן בשם השם. לקחו עצים, קראו לזה אלוהים. אמרו המלאכים, ריבונו של עולם, בשביל מה אתה בורא בני אדם? בשביל מה? כדי שיעזבו אותך ויעבדו אבוי דסורי. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם אמרתם האנוש כי תזכרנו, אתם רואים רק את דורו של אנוש. חכו לאיש הזה שנקרא, הוא בן אדם כתפקדנו. מי זה בן אדם כתפקדנו? אברהם אבינו. בן אדם כתפקדנו? מה זה קשור? אומר המדרש, אמר להם הקדוש ברוך הוא, עתידים אתם לירויס,
את האב שוחט את הבן, והבן נשחט על קידוש מי. אומר המדרש, וכאן קרא הקדוש ברוך הוא ליצחוק בשם בן אדם, בנו של אברהם אבינו, שבא לתקן את חטאו של אדם הראשון. וזהו שאמרו חז"ל על אברהם אבינו, איך השם שלו, האדם הגדול בענקים, פסוק בספר יהושע, מי קוראים האדם הגדול בענקים? חז"ל, אברהם אבינו נקרא בשם הזה. ולמה קורא אותו גדול? שהיה ראוי להיברות קודם אדם הראשון. אמר הקדוש ברוך הוא, שמה יקלקל ואין מי שיתקן אחריו. אני בורא את אדם הראשון תחילה, אם יקלקל יבוא אברהם ויתקן. שנאמר, אלה תולדות השמיים וארץ ויברם, ביברם אל תקריא ביברם אלא באברהם. יוצא רבותיי שמה, שהמלאכים הם הראשונים שקטרגו. על מה הם קטרגו? על דבר אחד הם קטרגו. מה? מה אנוש? כי תזכרנו. על איזה עבירה הם קטרגו? עבודה זרה. שבאים המלאכים לביתו של אברהם אבינו, אלה המלאכים שקטרגו. מה המילים הראשונות שאומר להם אברהם אבינו? בבקשה, לרחוץ רגליים. למה אומר להם לרחוץ רגליים? אתם אלה שאמרתם, אתם אלה שאמרתם, דור אנוש, תיזהר, מה אנוש כתזכרנו, יעבדו עבודה זרה. אני נועדתי לתקן את זה, בבקשה לשטוף רגליים. ומה השלב הבא? הולכים מתחת לעץ. למה הולכים מתחת לעץ? הולכים לבדוק אותם עם עובדי עבודה זרה. למה לא בודקים אותם אם הם רוצחים? למה לא בודקים אותם אם הם מגלי עריות? רוצח זה עבודה של יצחק אבינו לתקן. גילוי עריות זה עבודה של יעקב אבינו. מה העבודה של אברהם אבינו? אתה יודע מה העבודה שלו? עבודה של דבר אחד, לתקן עניין עבודה זרה. זה התפקיד שלו. יוצא שאברהם אבינו תיקן עבוד אזורי, ולכן החלחול שחלחל המידה של אברהם אבינו, עד איפה זה הגיע? אתה יודע איפה זה הגיע? שהגמלים של אברהם אבינו לא היו מוכנים להיכנס לבית של לובון. למה? כי שם יש עבוד אזורי. אומר לו לובון, ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. רבותיי, אם ככה נוכל להתחיל לסגור קצוות. אומר לנו בעל הטורים, אתה יודע מה כתוב כאן אומר בעל הטורים? העץ הזה שהיה לאברהם אבינו, אתה יודע מאיפה הוא? מגן עדן. למה צריכים עץ מגן עדן? התשובה היא, כי אם אתה רוצה עץ שיפתח כנפיים ויסגור כנפיים, אתה רוצה עץ שיבדוק אבוי דזורי, לא יבדוק אבוי דזורי, זה עץ שאי אפשר לקנות אותו כאן במשתלת מעתוק. את זה צריך להביא מגן עדן, ביבוא ישיר. זה עצים שיכולים לבדוק מי עובד עבודה זרה. רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, במה חטא האדם הראשון? במה הוא חטא? באבוי דזורי. באיזה אבוי דזורי? שאמר הנחש, מן העץ הזה אכל וברא עולמות. אתה מאמין שמהעץ הזה אכל וברא עולמות, אז מה זה? עבודה זרה, כי אתה מאמין שהעץ הזה היה קודם. לקח אברהם אבינו את אותו עץ, את אותו עץ, ושם אותו בתוך המקום שהוא גר בו. והייתה אשל בבאר שבע, אומר בעל הטורים, מאיפה העץ הזה בא? מגן עדן. אותו עץ שבגן עדן, שם חטאו אדם הראשון ואמר, העץ הזה ממנו אכל וברא עולמות, ושם מונח אבוי דזורי. אברהם אבינו הביא את אותו עץ, ועם אותו עץ הוא נטע אותו בתוך המקום שהוא גר, והייתה אשל בבאר שבע, העץ הזה תיקן את אבוי דזורי. איך? הוא פתח את הענפים שלו, סגר אותו. פתח ענפים וסגר. למה? באותו עץ אומר הזוהר, באותו עץ שהיה בו את אבוי דזורי, באותו עץ תיקן אברהם אבינו במה? והייתה אשל בבאר שבע. אם ככה נוכל להבין שעיקר אבוידתו של אברהם אבינו היה בעניין של אבוי דזורי. אומר הזוהר הקדוש, אומר שיחה הגאון מווילנה בפרשת השבוע, והייתה אשל בבאר שבע, מה ראשי תיבות? אכילה, שתייה, ליווי. אומר הגאון מווילנה, והם לתיקון חטאי ראשונים. אכילה, לתקן חטאו של אדם הראשון שהתרתה באכילה. שתייה, לתקן חטאו של נוח ששתה לשוחרה. לוויה, לתקן את מה שעשו אנשי סדום, או תאמר לינה, טרם השכבו ואנשי סדום צרו על העיר, לתקן את העניין של שכיבה, או את העניין של ליווי, איך שאתה רוצה, מה שאתה רוצה לתקן. עד כאן הדברים. למדנו מכאן שמה? שהיסוד הזה של אברהם אבינו היה לתקן אבוי דזורי. בא בר מוישה מאוז'רוב ואומר דבר נפלא, וירא השם אל אברהם, איפה הוא נראה אליו? באלוני ממרא. מה זה אלוני ממרא? אומר הבר מוישה, אלון מה זה? אילן. מה זה ממרא? מלשון בן סורר ומורה, זה מה שהוא מצא במדרש. אומר הבר מוישה מאוז'רוב, וירא אליו השם באלוני ממרא. אתה יודע איפה הוא נראה אליו?
באלוני ממרא, אותו עץ שממנו הימרו פעם ראשונה את ציוויו של הקדוש ברוך הוא. אותו אילן שהיה אדם הראשון והמרה, אלוהי נממרה, באותו אלון, באותו עץ, אותו עץ שבחתו בו, מה חתו בו? באכילה מעץ הדעת שהיה אבוי דזורי, בעץ הזה תוקן האלוהי נממרה, שם תוקן אמרת כבודו של הקדוש ברוך הוא. למדנו מכאן שעבודתו של אברהם אבינו מה הייתה? היה בתיקון העניין של אבוי דזורי, אם זה התיקון שלו, זאת הייתה עבודה שלו, למדנו עד כמה מסתר אברהם אבינו את עצמו לתקן את אבוי דזורי. הכל נפלא ביותר, רק דבר אחד לא ברור, למה הוא אילץ אותם לברך? למה אברהם אבינו אימץ אותם לברך? למדנו כל מיני פירושים, נאמר לך לך מארצך ויהיה ברכה, למדנו נפלא, למדנו שמתוך שלא לשמה בא לשמה, אנשים ידעו להעריך, אבל מה מונח כאן בעניין הזה של הברוכה, אם אתה אומר שאברהם אבינו תפקידו מה? לעקור אבוי דזורי, מה זה קשור לברכות? רבותיי, הגענו עד הלום, בוא נתחיל את השיעור, רבותיי שימו לב. ויאמר השם אל אברום לך לך, ויאמר השם אל אברום לך לך. מה זה לך לך? אני מכיר לכם זויר בלי להסביר אותו. אומר הזויר בתרגום ללשון הקודש, בעזרת השם, עוד ניתן שיעור על הזויר הזה, הקודש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לנו את הריחוס יומים ושונים, נדבר עוד על הזויר הזה. כותב הזויר, כשרוצה הנפש לרדת לעולם הזה, משביע אותה הקודש ברוך הוא ואומר, לשמור את מצוות התורה ולעשות רצונו. הוא מוסר לו 100 מפתחות של ברכות של כל יום, להשלים את הדרגות העליונות כחשבון לך לך, שרי כולם נמצרו לה כדי לתקן בהם את הגן לעובדה ולשומרה. שמעתם מה אומר הזוהר? שהנשמה יוצאת לדרך, מה אומרים לה? לך לך, סע לחיים טובים ולשלום. אבל תזכור, אני נותן לך מפתח של הצלחה. מה המפתח של הצלחה? לך לך ברכות. 100 ברכות, צא לדרך. רבותיי, אני לא הולך עכשיו להסביר מה העומק של הזוהר הקדוש. יש כאן דברים נפלאים. אני רק רוצה לומר דבר נפלא. הקדוש ברוך הוא אומר לנשמה, אתה עושה את הדרך? תדעי לך. קחי לך מטמון. מה המטמון? 100 ברכות, תצאי איתה לדרך. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. בוא נלמד גמרא. את הגמרא הזאת כולנו מכירים בעל פה. זה מסכת ברכות. דף היומי, בעמודים האלה עוד נמצאים. ברכות דף למדי. אומרת הגמרא, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל את הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, שנאמר גוזל אבי ואמו, ואומר אין פשע חבר הוא לאיש משחית. אדם שלא אוכל, הוא גוזל את כנסת ישראל, למה? כי כל הברכה מגיע לכנסת ישראל דרך מה? דרך הברכות. יפה מאוד. וגוזל את הקדוש ברוך הוא, למה? כי העצים שייכים לו, האילנות שייכים לו, המים שלו, אתה גוזל ממנו. מתי הוא נותן לך לשתות את זה? מתי הוא נותן לך לאכול? אתה יודע מתי? אחרי שברכת. שמיים שמיים להשם וארץ נתן לבני אדם, מה זה כאן? לפני ברכה, כאן אחרי ברכה. אומרת הגמרא, אחד שלא מברך, כאילו גוזל את הקדוש ברוך הוא וגוזל כנסת ישראל, וחבר הוא לאיש משחית. מי זה איש משחית? מי זה איש משחית? שואלת הגמרא, ברכות למדי, מי זה איש משחית? ירובם בנבט, ירבם בנבט, זה איש משחית. למה ירובם בנבט? שהשחית את ישראל אבינו שבשמיים. שמעתם? מה עשה ירבם בנבט? אתם יודעים מה הוא עשה? חויתה ומחתי סורבים, סמל, הסמל לחויתה ומחתי סורבים, ירובם בנבט. מה זה ירובם בנבט? הקים שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, אמר אין עלייה לירושלים. מי שרוצה, בבקשה, שני עגלים. למה הוא עשה שני עגלים? רבותיי, הוא אמר, אתם רוצים פרנסה? פרנסה מגיעה מהעגלים. פרנסה מגיעה מהעגלים, בטח. איפה זה כתוב? פסוק בספר משלי. ורב תבועות בכוח שור. התבועה מגיעה במזל שור. יוסף הצדיק, הוא המשביר, הוא מפרנס את כל העולם, נכון? יוסף הצדיק, אנחנו עוד מעט מגיעים ליוסף הצדיק, הוא מפרנס את כל העולם. מה הסמל של יוסף הצדיק? בכור שורו אדר לו וקרני רם קרניו. ברגע שעם ישראל מגיע למדבר, ומשה רבינו איננו מיטתו פורחת באוויר, אין מן, המן בזכותו של משה רבינו. אז מה מייצרים במקום זה? שור. שור הוא הכוח. אומר ירובעם בן נבט, אתם צריכים פרנסה, בבקשה עגל. אחד בדן, אחד בבית אל, תעברו. האדם שלא מברך, בטוח שהאוכל שלו, והמזון שלו, והמים שלו, והפירות שלו, והאילנות שלו, ובורא פרי אדמה שלו.
והוא לא מייחס את זה לקדוש ברוך הוא, אתה יודע של מי הוא חבר? של ירובעם בן נבט. מה זה ירובעם בן נבט? אתם יודעים מה זה ירובעם בן נבט? מה הוא עושה? מדבר לו שנורא? מה העוונות שלו? חבר הוא לאיש משחית, אוי ודבוי דזורי. רבותיי, אדם שלא מברך, חבר של ירובעם בן נבט, עובד אבוי דזורי, זה נקודת המשוואה? עובד אבוי דזורי, הוא לא מברך! מה התשובה שחזל אומרים לנו? כן. למה כן? כי חזל אומרים לנו שאדם שלא מברך, הכוח שלו הוא כמו כי אוהב את אבוי דזורי. הוא מייחס כוחות לעצמו, כוי חיבו עצם יודי, עשה לי את החיל הזה. בא בעל הטורים, בפרשת וילך, קראנו לא מזמן, לפני יום ראש השונה, קראנו בפרשת וילך, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אינך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי נחר הארץ. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, תדע לך, אתה תסתלק מן העולם, העם שלך ילך ויזנה אחרי אלוהת הארץ. אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני, ויפר את בריתי. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, אחרי שאתה תסתלק מן העולם, עם ישראל יעזבו אותי. כותב בעל הטורים במקום, וקם העם הזה וזנה, נקוד על הקוף. על העוד קוף יש נקודה. מה זה בא לומר? שעם ישראל ימאסו במאה הברכות, ובבניין של שלמה המלך, ועל ידי מה זה? ילכו לעבוד עבודה זרה. אתם יודעים מתי עובדים עבודה זרה? אתם יודעים מתי עובדים עבודה זרה? וקם העם הזה וזנה, אומר בעל הטורים, אם לא מברכים מאה ברכות, מדרדרים עד אבוי דזורי. אם התפקיד של אברהם אבינו, מה הוא? מה התפקיד של אברהם אבינו? לתקן את העניין של עבודה זרה. איך מתקנים עבודה זורי? אתם יודעים איך מתקנים עבודה זורי? מאה ברכות. ברכות זה התיקון, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לך לך. התפקיד שלך להפיץ את העניין של מאה ברכות. אז אם אברהם אבינו אומר לאנשים, ברוך כל עולם שאכלנו משלו, מה המטרה? כי המטרה שלו לעקור אבוי דזורי. אתה יודע איך עוקרים אבוי דזורי? אבוי דזורי עוקרים שאתה מברך, ואתה פוגש את הקדוש ברוך הוא כל חצי שעה, ושהכל נהיה מדברו, במורה מיני מזונות, אשר יצר את האדם בחוכמה, אתה מברך ברכות, עוד ברכה, מתעטף בציצית, אתה מברך ברכה להניח תפילין, ברכות השחר פוקח עברים, ברוך השם מלביש ערומים, ברוך השם זוקף כפופים, עוד ברכה ועוד ברכה ועוד ברכה, אין חצי שעה שאתה לא פוגש, אין שעה שאתה לא פוגש את הקדוש ברוך הוא. זה מונע ממך את ההכרה הזאת של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. למדנו מכאן שהתפקיד של אברהם אבינו מה היה? התפקיד של אברהם אבינו היה לנקות את אבוי דזורי של אדם הראשון. אומר בעל הטורים, העץ הזה שבו חטא אדם הראשון, אותו עץ הביא לאברהם אבינו. אומר הזוהר, בעץ חטא ובעץ התכפר. העץ הזה עץ הדעת, שם התחיל אבוי דזורי, ואברהם אבינו שם תיקן את העניין של אבוי דזורי. רבותיי, למדנו מכאן שהיסוד הגדול של אברהם אבינו בלך לך, היסוד הגדול של פרשת ששבוע בהכנסת אורחים, וישענו תחת העץ, מה זה? נבדוק אבוי דזורי. בואו נבדוק את עצמנו רבותיי, שחס וחלילה לא יהיה לנו אבוי דזורי. איך מגיעים לאבוי דזורי? אתם יודעים איך? אומרים חז"ל, וקם העם עשה וזנה, אם אתה לא מברך מאה ברכות, אתה יכול להגיע עד אבוי דזורי. מה צריכים לעשות? לימדונו רבותינו, המתקן הברכות הראשון, כך כתוב בחז"ל, היה מוישה רבינו, הוא תיקן מהברכות. אחרי זה נשתכח, התחילה מגפה בימי דוד המלך, מתו 100 בחורי ישראל בכל יום. לא היה קורונה, היה מגפה, לא ידעו מה, לא שמו מסכות, ולא שמו קפסולות, ולא עשו רמזורים, ולא גמזו לטובה, עשו לבדוק מה זה? אמר דוד המלך דבר אחד. 100 ברכות בכל יום, זה אמר דוד המלך, והוא עצר את המגפה. רבותיי, לנו כבר יש 100 ברכות, רק השאלה איך מברכים אותם. איך מברכים אותם? אתה שואל בן אדם, תגיד, ברכת פוקח עברים? כנראה שכן, אם התחלתי בנותן לשכבי בינה, גמרתי, מעביר שנה, כנראה שזה היה בפנים. הוא לא יכול להגיד לך פרטי אם זה היה או לא. מתי הוא זוכר? אם הוא קם בבוקר ועין אחת לא עובדת, ובוא השם, הוא קצת את הסגור וזה לא עובד, אחרי זה שמים לו קצת טיפות, וזה נפטר, אומר, ברוך אתה, השם, אלוקינו, פוקח עברים. אתמול לא עשיתי כזה רעש, מה? היה מינורי, היה בסדר גמור, עכשיו הוא התעורר. פעם אחת זה לא עובד, אתה מתעורר כמו שצריך. רבותיי, בואו ניקח את הפסוק, ויאמר השם אל אברהם, לך לך, כאשר נשמה יוצאת מהעולם הבא, מגיעה לכאן, למקום הזה, לך לך מארצך, מה לך לך?
קח את המאה ברוכס. המאה ברוכס הוא המקור הראשון לעצירת מגפה. המאה ברכות הוא הניתוק מעבודה זרה. הזכינו הקדוש ברוך הוא, נתחזק במאה ברכות ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. על המנקש אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לזעקו יש ישראל, לפי כך ריבו להם תוירו מצווה שנאמר, אני ארחוף את המעתיד כה ידי, תוירו וידיו. אין עדיין אופה, עדיין לא מתנתור. חי קלבסקי, בדרך כלל, לא על העץ הזה.